כן, אבל אתה בכל מקרה 100% מתחת למים. אתה גם מתחת למים 100% וגם אתה יכול לצלול יותר. אני בכוס מלאה. כמו שאני שואל, יש לי כוס מלאה, תקשיב, נגיד שזאת הכוס מלאה 100%. וגם הכוס הזאת מלאה 100%. איזה כוס מלאה יותר? זאת. אתה יכול להגיד שניהם מלאות 100%. אתה יכול להגיד לא, אבל זה יותר מלאה. 100% שלו יותר גדול. עכשיו, אם אני אומר לך, נגיד שאתה, נגיד שזה הכלי קיבול שלך, יש לך 100% מלא. אני אומר לך, אתה רוצה להגדיל? אתה אומר לו, יש לי 100%. אתה מבין? אז אם אני אוסיף לך עוד, אתה אומר, זה גם נתן לי שיש לי 100% יותר גדול, וגם לא נתן לי, כי גם קודם היה לי 100%. זה כמו שכאילו, בסדר? כי שראתי הרבה אנשים כאילו... אבל אז אני רק... שכאילו, שכאילו, שבאיזשהו מקום כבר אין מילים. שרק מי שמגיע, ואז יש כל הפעם, כל אחד לפי איך שהוא יכול, עוד מקיף, עוד מקיף, עוד מקיף, עוד מקיף, בערך, משהו כזה, נגדיר את זה. אבל אז, אם אתה מבין את זה, אז אתה מגיע למצב שהטווח של להיאחז ולא להיאחז הוא אינסופי, כי אתה גם לא נאחז בשום דבר, ואתה גם יכול להיאחז בכל דבר. מזה התחלנו בהתחלה. יש לי שאלה. הבנת איך זה מתחבר? אבל נכון שהטווח שלך, כאילו, יש לך הבנה של האינסופי, השאלה אם אתה כאילו, הבנה שלך הופך להיות יותר ויותר... אינסופי בראשו אינסופי, עכשיו סתכל, אני אסביר אותם. למה בן אדם יש דברים שלא מעניינים אותו? כי הוא לא מבין מה טוב בזה, מה טוב בזה. אבל אם היית פה, וחזרת, אתה יודע מה טוב בזה, כאילו אתה... מעניין בזה, כאילו מה טוב. כן, אותו דבר, מה מעניין, מה טוב, מה זה, זה אותו דבר. אחדות על מה זה מעניין. מה השורש, מה השורש? אתה לדוגמה לא יודע ליהנות מדברים רעים, נכון? אתה יודע ליהנות מדברים רעים בהוצאה מסוימת. כן. איך אני יודע שאתה יודע ליהנות מדברים רעים? כי אתה לא סובל מהם כל כך. גם אם אתה סובל, אתה לא סובל כל כך, זה מה שאתה נהנה. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, אבל אם היית מבין את השורש, אז לא משנה מה קורה לך, אתה יכול ליהנות מזה. כי אתה מבין מה טוב בזה. אתה מבין? להתעניין במשהו זה להבין מה טוב בו? כן, זה אותו דבר. מה מעניין? מעניין פירושו, מה מעניין אותך? מה שאתה יכול להפיק ממנו הנאה. מה שאתה יכול להפיק ממנו הנאה. מה מעניין? דברים שאתה יכול להפיק מהם הנאה. עכשיו, אם אתה מבין מה טוב במשהו, אתה יכול להפיק מזה הנאה. אלא מה? שברגע שתוכל להפיק הנאה מכל דבר, אז מבית מסוים תמיד יש לך את זה, זה כבר לא מעניין אותך. עכשיו, מה זאת אומרת לא מעניין אותך? תראה, מהצד שיש לך את זה, אין בעיה שזה לא מעניין אותך. מהצד שיש לך את זה וחזרת, אז אתה כבר לא באמת יכול להתעניין, כי יש לך את הרשימו. אתה אומר, למה שזה עניין אותי? אני עדיין ברשימו של האחדות. זה דבר. כאילו, אם היית רעב, זה לא מעניין אותי להיות סובע. אבל אם אני רעב, אבל אני באמת, אני בכלל סובע. אז איך אני באמת יכול להתעניין באוכל? תשובה. אני, כן, תשובה. אז מצד אחד זה חיסרון, נכון? אתה פחות יכול ליהנות, מצד שני, אבל אתה סובע. אז איך אפשר עכשיו לא נחש שאני עם רשימה של עבדות? איך אפשר? אז התשובה היא שבשביל זה יש את הצמצום. למזלך הטוב או למזלך הרע. לא, מה קשור לשקר? למזלך הטוב או למזלך הרע. יש לך שכל מוגבל. בגלל שיש לך שכל מוגבל, אתה לא תמיד זוכר שזה אחד. בגלל אתה לא זוכר שזה אחד, יש דברים שמעניינים אותך. כי אם תמיד היית זוכר שכל אחד, מה מעניין אותך בכלל משהו? אבל בגלל שאין לך שכל כל כך גדול, או בגלל שיש לך שכל מאוד גדול שמסוגל לחשוב הפוך מהאמת המוחלטת, אז אתה חושב שזה שונה. אז אתה חושב שזה שונה, זה מעניין אותך. אבל מה העלות של זה? שאתה גם סובל בגלל זה. שאתה זכור את זה. אז כשאדם חזר מהעלות יש לו שכל גדול, אין לו שכל אינסופי. זאת, מה? יש רק רשימה. אתה לא חזר מהאחדות, איך זה שאני חוזר? גם אתה לפעמים חוזר מהאחדות. כשאתה מבין משהו שהוא לא משנה, ואתה פתאום שוכח את זה ואתה חוזר לזה, אתן לך דוגמה. בוא ניתן דוגמה. נגיד בן אדם בסיפורים. בן אדם נגיד מת מוות קליני, בסדר? אז הוא ראה שהוא לא מת. בחוויה שלו ראה שהוא לא מת והוא חזר לפה. עכשיו, מצד אחד, החיים יותר מעניינים אותו. למה? הוא אומר, אני לא מפחד למות. מצד שני, החיים פחות מעניינים אותו, כי הוא לא מפחד למות. כי אם אתה מפחד למות, יש הרבה יותר דרמה. זה, כן, אבל אני לא מפחד למות, זה כבר לא מעניין. מצד שני, עכשיו שאני לא מפחד למות, אז עכשיו יותר מעניין. יש לך שם עשרה דרך החיים, נכון? זה עכשיו זה נקרא רשימו, כי אם היית מת מוות קליני, יצאת מהגוף וחזרת. אז יש לך את הרשימו, את הזיכרון שלא, אני לא באמת, זה לא אני. אבל הנה, עכשיו סתכל, צופטים אותך, אתה מרגיש זה אני. אבל אתה יודע שזה לא אתה. אתה מבין? אתה רואה, הנה, צופטים זה אני, אבל אתה יודע שזה לא אתה. אתה מבין?
אבל הוא, עכשיו, זה הבנו בדוגמה, נכון? דוגמה יפה. מה, כן, מוגיע שאני צובד אותך? אני צובד עצמי ולמזלני? לא, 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 לא. אחרי שאתה רואה פה... אם צובדים אותך, אתה מרגיש, אתה מרגיש. זאת אומרת, איך אתה יודע שזה אתה? כי צובדים, אתה מרגיש. זאת אומרת, אותו צובדים זה לא אני, לא מרגיש, זה אני. עכשיו, אבל אם אתה מת מוות קליני ואתה רואה אצלך בחוץ, בדימוי, נגיד שזה לא קרה, אבל בדימוי. נגיד שראית אצלך בחוץ, וראית את הגופה ממש סובלת, ואתה לא מרגיש כלום. אבל זה לא אני בשביל, מה הם רוצים? עכשיו, אם חזרת לפה, יש לך את הרשימו שזה לא אתה. כן. זאת אומרת, גם אם צובטים אותך, בועטים בך, לא בועטים בך. בועטים בחולצה שלך. בועטים בחולצה שלך. עכשיו, אבל זה מי שהצליח לצאת מהגוף. אפשר לצאת מהגוף? אבל במה הוא לא יצא? מעלי. לא, לא, לא. מעלי. אפשר? שאלת אם אפשר? אפשר? לא יצא מעלי. אבל מה הוא לא יצא? מזה שהוא קיים. מהקיום עצמו. אני שאלתי אם כאילו יש משהו נקרא קיום. אתה רוצה לצאת מהגוף? אתה כל הילה יצא מהגוף. בסדר. לא, השאלה כאילו... טוב, טוב, לא, אני רוצה להתקדם. יש לצאת מהגוף, אבל מה שאתה לא יוצא, אתה לא יוצא... נגיד, אם קורה משהו לגוף, אתה כבר לא מפחד, אתה אומר, זה לא אני. אבל אם אתה קורה, אם אתה נגיד רוצה משהו וקורה הפוך, אתה לחוץ, זאת אומרת, רגע, אני, אבל אני רוצה, אבל אני רוצה. אבל אם אתה מצליח לצאת מהתודעה של עצמך, אם אתה מצליח להיות כלום, אז גם כשאתה חוזר לפה וקורה משהו נגד רצונך, אתה אומר, זה לא נגד רצוני, זה לא אני, אני כלום בכלל. עכשיו אני אספר לכם סיפור, ואז אני אצא להפסקה. אז בקיצור, דיברתי באיזה הקשר עם איזה מישהו שמת מוות קליני. אז הוא סיפר לי שהוא ראה את אלוהים, וזה הכל היה טוב, וזה וזה. אז אמרתי לו, אז למה חזרת? אמרתי לו, אם זה היה כל כך טוב, למה חזרת? אז הוא אמר לי, תראה, כי הייתי בזה, והבנתי שלא הספקתי, ולא עשיתי שום דבר, רציתי לחזור. אמרתי לו, רגע, אבל אלוהים היה כל כך טוב, הוא קיבל אותך גם אם זה לא. איך ששאלתי את השאלה הזאת, ושאר השתיקו אותי. אמרו לי, מה, אתה לא נותן לי לספר את הסיפור? אמרו, אתה ספר את הסיפור. הבנו את המסר? עכשיו... לא, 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 מי השתיק אותך? הבן אדם ששאלתי אותו, הוא התחיל לספר סיפור. ואז אמרתי לו, תגיד לי, אבל אם זה היה כל כך טוב, אלוהים הזה, למה חזרת? זה הבנתי, אוקיי. אז הוא אומר לי, כי הרגשתי שלא עשיתי ולא הספקתי, אמרתי לו, רגע, אבל אלוהים קיבל אותך עם זה, נכון? אמרת שהוא היה טוב, נכון? עכשיו, כי אם הוא אומר לי, אלוהים לא קיבל אותי, אז הוא לא טוב. הוא אומר, אלוהים קיבל אותי, אז למה חזרת? תבין? הוא זה כל אלה שמספרים שמתו מוות קליני. ואז הם אומרים, והתגלתה לישות אוהבת, וזה וזה וזה, אבל בחרתי לחזור לפה. שנייה, לא, לא, לא. אני דוגמה שירדים אותי, כבר עשיתי כאילו ניתוח וירדים אותי. באמת, אני מתעורר אחורי ההרדמה, אתה מרגיש כאילו, אתה יודע, שאתה עפוף כזה? מה זה קשור? אבל זה אותו דבר. גם עכשיו אם ירדימו אותך, גם עכשיו... אבל עוד פעם, הוא משייך את זה לאיזשהו סיפור עצמו ברור. אני חושב שזה היה סיפור שלך לא מבין. לא! עכשיו אני אספר לך עוד דבר. לא משנה מה קורה. אם מספיק רע לך פה, כל דבר אחר יראה לך טוב. אבל אם תהיה שם מספיק זמן, גם שם אין לך רע, אתה תרצה לחזור לפה. אני אמרתי שהיה שם הרבה עם הישות הזאת יום. כן, אני שם אותו משעמם, יאללה, תן, תן משהו. עכשיו, אולי איך אתה עשית בך שהוא חזר, הוא אמר לי, מה זאת אומרת, שאתה חזר לפה? אין לו זה משהו קטן. ברור שבגלל זה חזר. היה עוד כמה ספרים שקראתי, שכאילו שיש אנשים שיכולים כאילו לצאת מהגוף וללכת ולטייל. זאת אומרת, הוא יכול להיכנס לחדר ולראות מה יש שם. אני אתן לך תשובה. אתה שואל מה אני חושב על זה? אתה שואל מה אני חושב על זה? אני חושב שגם זה נכון. ראית? הופתעת לטובה, נכון? אני חושב שיש אנשים שיכולים ללכת לצאת מהגוף, ללכת לסין, יכולים אפילו לפתוח את הברז, לקחת כוס מים ולהביא לפה. האם אני מתכוון לזה ברצינות? כן, הכל קיים. האם זה נותן משהו? לא. הוא שואל, הוא שואל, הוא שואל, יש דבר שנקרא מסע אסטרלי, שיש אנשים שמספרים, שהם יכולים כאילו לצאת מהגוף, כאילו אתה יוצא, הולך מטייל וחוזר. אתה בודק מה קורה אצל השכנים ואתה חוזר לך, אתה אומר, שמעתי מה אמרו שם. אבל אם זה קיים, קיים, מה אכפת לי קיים. יש ציפורים בשמיים? יש, גם זה קיים. אני חושב לך שאלה, מה זה סיאנס? מה הקטע של הסיאנס הזה? מה שאתה רוצה קיים. יש גם כוסות שזזות, מה שאתה רוצה, הכל יש. יש כל האופציות. אבל מה זה נותן? כלום. יש עם כוס, גם אם אתה תהיה אלוהים זה לא יעזור לך. מבין? גם אם אתה אלוהים אתה לא יודע. גם אם תהיה אלוהים האמיתי וגם מה זה לא יעזור לך. אני יכול לראות את זה להפסקה. כן, עכשיו רגע, אתה רצית שאלה אחת. כן. הבנתי שאמרת ש כל ההנאות הן ביטוי של האחדות.
יכול להיות שהם ביטוי של הנפרדות? כן. בסדר? בלי להסתבך, שאלת, כן.